קודם כל רציתי להגיד לכם, בשם כולנו, תודה רבה שבאתם. לא היינו בטוחים מי עדיין מתעניין בהפקת מקור שעשינו עם כל הלב הנשמה שלנו אולי ב-2009. ואנחנו ממש שמחים שבאתם, ועכשיו אני אתן לאיש הזה לדבר, יופי, ברוכים הבאים לפאנל שלנו שהשם שלו ארוך, אז אני לא זוכר כל כך איך קוראים לו. אבל הוא עוסק, לא, זה לא השם. מותו וחייו של ליאם אולירי, באפי, שירים אחרים ועוד כל מיני דברים, שעוסק בעיקר, לא רק, אבל בעיקר במחזמר מותו וחייו של ליאם אולירי, שהעלינו לפני 8 שנים. ותכף נדבר עליו לא מעט. תחילה אני אשמח להציג את חברי הפאנל, הם יציגו את עצמם, יותר נכון. אז אני אשמח, יש לכם שם מיקרופון. לא, אני המנחה, זה אומר שאני מדבר הכי מעט. אבל תחילה לעשות את זה כשהציג, אחרת למה הגענו את המנחה. אוקיי, כל אחד ייקח את המיקרופון ויגיד את עצמו ומה היה התפקיד שלו בהפקה. אז אני רותם אלי, ואני הייתי המחזאית, אני נכנסתי לתפקיד הזה, אני הייתי המחזאית, נכנסתי לתפקיד הזה כזה, קצת ב... לא בתחילת הדרך, אלא יותר כמו כזה בשליש, סלש, חצי לדרך, אחרי שגיא לא יכול להמשיך לעשות את התפקיד הזה, ואני מאוד שמחה שזה קרה, בגלל שזה אפשר לי להיות מורה כבר כמה מהמחזות. הייתי גם בבית משנה של שירי, וזה היה מאוד מאוד נחמד, וזה היה התפקיד שלי. קיבל ברייק-אפ בהנחיה, ברכה והברייק בכל פאנל. היי, אני חן, אני שיחקתי את אבא של ליאם. לא, לא קוראים לחן שרון. לי קוראים לחן שרון. זה שם של הדמות גסטון אוליידי. זה בגלל שעם הפאה שלו נראיתי מאוד כמו גסטון, אז זה נהיה קנוני. כמו שאתה הייתי הרפאה מספר על אותו, שהייתי הרפאה מספר אחד. לא הייתי הרפאה. הייתי הרפאה מתחילת הזה. היה לך שם, שם היה הרפאה מספר. הייתי מייק, הייתי מייק, מייק. גסטון אולירי זה עכשיו בקנון העולמי אגב. אוי, בואו נוריד את הסצנה הזאת, רותם, היא מיותרת, מי, איזה סצנה יפה. מה, זה סצנה של ההתחלה של... אנחנו לא בשלב הזה. זה דיזל, הדרמה שמחכה לכם בזה. זהו, זה היה בגדול. לא לזה דובר. יש לי סיפורים משעשועים, אני לא יודע. על עצמי. לא קשור להפקה, אלא כן. היי, אני דניאל, אני הייתי אחת המפיקות. תודה. אני אגיד, ילדה צורחת ומתה 4. היו לנו באופן כללי בהפקה המון תפקידים לילדות צורחות ומתות. אני כבר רבים. ואני ממש זוכרת כמה קשה היה להביא אותך למקום שבו תצריכים את המוטי ככה סוף חופשי על הבמה. ואחר כך הפך להיות פרחת כשחקנית. אני מרגישה שיש לי חלק בדבר. ומיד. וגם ססילי, אהובתו של וויליאם, שיהיה ספייק עוד מרגע, על העלייה. היא התחייה, והיא מאמנת את מה שפה. כן, והסימנה. זו שירי ישועה. אני הייתי אבימית. וגם קצת עזרתי בכתיבה, כתבתי כמה סצנות. אבל בעיקר ביימתי. יופי. אוקיי. כתבתי פה דברים. אמרתי אגב עידן שזו רק זה, רציתי להגיד כמה כללים לקהל לגבי שאלות, שאלות בסוף. אוקיי? זה כתוב. ומה עם חוק הגיור?
אם יש לכם משהו ממש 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 חשוב להגיד, אז תכתבו את זה לעצמכם בסלולרי ותשאלו בסוף. אוקיי? לפני, אני גיא בוסקו, אני המנחה של הפאנל. אני מעורב בהפקה בחלק הראשון שלה. באינספצ'ן, בשלב הרעיוני והכתיבה של כמה סצנות ודברים. תכף נגיע לשאלות הבנאליות של איך זה התחיל והכל, אבל קודם כל הקהל בהרמת יד, שנבין פחות או יותר מה קורה פה. מי פה לא צפה במותו בחייו של ליאם אולירי? האם יש פה אנשים שירימו גבוה? בסדר, למה להתבייש? אוקיי, בסדר. יש שירים, כולכם הייתם כתבים על זה. אז זהו, כדי להבין אם צריך לעשות איזושהי הקדמה לגבי חזרנו עצמו, ומה הוא ומה היה פה. אוקיי, האם יש פה אנשים בקהל שלא צפו באנג'ל, הסדרה, מה היה עוד קייאל? עכשיו, עכשיו, עכשיו. אוקיי, אז אני... אז רגע, שנייה. זה בסדר? כדי לעשות סדר רגע, אני אגיד, בכל מה שקשור למחזמר ומה הוא, אנחנו נעשה עכשיו ריקאפ קצר כדי שתבינו במה מדובר בפאנל הזה, אבל יהיו דברים שאתם תפספסו אם לא צפיתם, אוקיי? אנג'ל, אנחנו לא נחזור עכשיו ונעשה ריקאפ של הסדרה. אז מי שלא צפה באנג'ל, אני לא יודע כל כך, אם יש לנו כל כך מה לצרוק פה מהבחינה הזאת, שאתם לא תבינו אולי יותר לגבי, כן, תוך כדי ולהבין איך עושים הפקות או משהו כזה, אבל לא להבין את הדברים מתוך זה. בשביל זה פה קלילי, אתה לא צריך להתנצח. כן, אוקיי. סבבה, אז בשביל אלה שלא מכירים, אם תוכלו אחד מכם לפחות להגיד ממש בקצרה מה זה בכלל מותו בחייו של ליאם אולירי, מה זה הדבר הזה שהעלינו. רוצה להגיד? את נראה לי יותר יכולה. שירי, בבקשה. אבל תגידו שאני קצת דיברתי בזה. שירי, בבקשה. אוקיי, המחזמר מותו בחייו, כמו שנקרא לו בקיצור, מתחיל מהנקודה שבה הסדרה אנג'ל הסתיימה, ובעצם יש פה בעצם שתי עלילות, אחת זה באפי שמחפשת דרך לדעת מה קרה לאנג'ל, והאם הוא בין החיים, ואם לא, אם יכולה לקבל אותו חזרה וכל מיני כאלה דברים. היא עושה את זה באמצעות, אני לא יודעת כמה אתם רוצים להיכנס, לא חשוב. היא וקורדיליה מסתכלות בעצם על חייו של אנג'ל, מי שהוא היה אדם בשם ליאם או לירי, כמו שאנחנו קראנו לו, כי בסדרה רק יודעים שקוראים לו ליאם. זה סיפור המסגרת, מה ששאירו. כן. אמרתי, יש סיפור מסגרת ויש את המחזמר בתוך סיפור המסגרת. זה סיפור מסגרת, והם מסתכלות בחיים שלו, וזה בעצם על זה המחזמר. איך הוא הופך מלהיות אדם? בוחז, להרפד בוחז, להרפד עם נשימה, ולא חושב ולא חושב. אין צפות בכל ההיסטוריה הזאת שלו, ויש קומנטרים ושירים. זה ארוך, אבל נהדר. אוקיי, זה מה שהסברת על התוכן, ספציפית מעבר לתוכן, מותו בחייו של ליאם אולירי, המחזמר שהקהילת... אז זה היה שגרירות המדינה בישראל, קהילת ווידון הישראלית. העלתה אחת מהפקות המקור הכי גדולות שהקהילה הזו העלתה בשנת 2009, זה היה עולמות 2009, זה עלה פעמיים, זה היה מחזמר מאוד מושקע, אחת ההפקות הכי שאפתניות בהיסטוריה של ההפקות בכנסים, ושינה את פני הכנסים לעד, אנחנו נדבר על זה בהמשך, איך זה שינה את פני הכנסים לעד, לא לחיוב. שלא, כן, אנחנו לא אשמים, אבל זה השפיע, כן. אוקיי, אז נעבור לשאלות הבנאליות. נתחיל מהשאלות הבנאליות ונעבור אחר כך לשאלות הפחות בנאליות. איך התחיל, איך בעצם עלה הרעיון לתור מחזמר, לא סתם מחזה על החיים של אנג'ל, אלא ספציפית מחזמר על החיים של אנג'ל, ובכלל הפקה על החיים של אנג'ל, איך זה התחיל, איפה בא הרעיון הזה מלכתחילה? רותם, אני חושבת שזה אליי כולה. אני לא חושבת, אני לא הייתי בשלב הזה. אבל אני הייתי היחידה פה שהייתה בשלב הזה. הסיפור של המחזמר הזה התחיל במי שכתב את המוזיקה שלו, את כל השירים ואת כל המוזיקה. טוב, רואה. כן?
בקהל. והוא לא פה כי הוא גר בלונדון. הוא גר בלונדון עכשיו. יש אנשים שגרים בלונדון ובאו, יש אנשים שגרים במקום אחרי ובאו, אבל הוא לא בא. אבל הוא לא בן אדם שאוהב לבוא. תודה. הוא לא בן אדם שאוהב לבוא. זה בדיחה למבינים. הוא באמת בן אדם סופר מוכשר, עושה כרגע בכתיבת מוזיקה לסרטים בלונדון, אבל מה שקרה זה שהוא צפה בבאפי. אחר כך הוא התחרפן מזה שבאפי נגמר, הוא התחיל לצפות באנג'ל. כשהאנג'ל נגמר ולא היה יותר מה לצרוך מהתחום הזה, הוא פשוט לא יודע מה לעשות עם עצמו, וכמוזיקאי הדבר הראשון שעלה לו בראש להגיד זה, I guess, אני חייב לעשות את החזמר הזה, יש לי יותר מדי רגשות. הוא לא גילה את מולכת הפנפיקים. הוא לא ידע על פנפיקים. בדיוק. חייבים לעשות משהו עם זה. ואיך הוא עשה אותנו? יופי שלו. הוא מכיר בחורה בשם רילי שהיא זמרת, שהכירה אותי, נפגשנו גם בסיבאפי, אחת המסיבאפיות היותר מקליבות היו, שהיא הייתה מהקהילה, זאת הייתה בבליה שנייה. הם באו מחופשות, היא ואחותה, ואני הראתי להן על התחפושת מאהבה, וככה נהיינו חברות הכי טובות. והיינו מאוד קרובות באהבה. בקיצור, והוא פנה אליה, הוא אמר לה, יו, אני לא יכול, אני חייב, אני משתגע מהאנג'ל, והיא אומרת לו, מה הבעיה? תדבר עם, איך קוראים לזה? עם, איך קוראים לנו? סטני דייל בישראל. שגרירות סטני דייל בישראל. סליחה, אני פשוט מסתכנת, המוח. תדבר עם שגרירות סטני דייל בישראל, כי אנחנו באמת, בשגרירות, אמרנו תמיד, אם יש משהו שמישהו, מעריצים רוצים לעשות, שיפנו אלינו, אם נוכל לעזור, נעזור. אם זה כלכלית, אם זה בזה שלנו. שווה להגיד כמה מילים על מה זה שגרירות? אוקיי, קלטתי אותך. הייתה לפני 10 שנים ופלוס, היינו קהילה מאוד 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 חזקה, בועטת, רעשנית וצבעונית בכנסים שסובבה סביב היצירות של ג'וס ווידון וספציפית באפי. היינו מאוד מאוד יצירתיים, נהגנו לעשות הרבה כל מיני הפקות דימתיות. 18 הפקות מקום. וואו! אני חושבת שאנחנו כקהילה די הבאנו את ההפקות מקור למשהו שהוא כאילו חובה בכל בית, כאילו חובה בכל פנדום, זה הפקות מקור. מחזות, סרטים, מקרונות פעילות. מחזות של מחזמר, שכל פעם התעלו אחד על השנייה, וכל שנה היה משהו, אם לא 3 משהוים, היינו מאוד יצירתיים, ולכן זה לא נראה בינינו... אני רוצה להגיד שזה לא נראה לנו מוזר שכשמישהו בא ואומר אני אכתוב מחזמר, אבל אני חייבת להגיד שכשהוא קיבל את הטלפון שלי והתקשר אליי, אני הייתי בבנק אז, עמדתי בתור, התקשר איזה בחור ואמר לי, תקשיבי, קיבלתי טלפון שלך מרילי, היא אומרת שאת בן אדם לפנות אליו, ואני רוצה, אני רוצה לעשות מחזמר על האנג'ל. ואני אמרתי לו, מעולה, תפנה אלינו, אם יש משהו שנוכל לעזור נעשה, ובלב חשבתי לעצמי, כן, בחיים זה לא יקרה, לא יקרה, לא יהיה מחזמר. אבל פגשנו אותו. קודם כל, מה שעושים, אם רוצים להקים איזושהי, לפחות ככה זה היה, אז אם רוצים לייצר איזושהי הפקה או איזה משהו שקורה, אז פונים לבוסקו. אם מלווים את בוסקו, הדבר הזה קם ומיה. אחר כך הוא פורש מזה, אבל כבר, הכל כבר בתנועה, זה בסדר, אז הוא יכול לפרוש. אבל הדבר הזה, הוא מקים את זה, ואז הוא מתפייד לו לחיים שלו המאוד עסוקים. זה נכון גם היום. וככה גם היום, אם אתם צריכים מישהו שיתלהב על הדבר שלו. אז זה מה שעשינו, פנינו לבוסקו, נכון? נפגשנו כולנו, התחלנו להעלות מחשבות מה יכול להיות. התחלנו לדבר על כתיבה, על סיפור מסגרת, על העלילה, וסתם. כבר בפגישה הראשונה, הפעם הראשונה שאני ואת נפגשנו איתו, היו לו שירים, היו לו 3 שירים מוכנים שהוא הציג לנו, ואני חושב שנשמטה לנו הלסת. רוצה אחרי אחד מהם, גלוי הישנה ודרלה, שלא נכנס בסוף שהוא נמצא רק בדיסק, אני חושב, יש אותו בדיסק? אני לא יודע. אין אותו בדיסק, אבל יש לנו אותו, יש אותו אונליין עדיין. יש אותו אונליין. יש הרבה דברים אונליין, כאילו אם... אם מעניין אתכם, יש ערוץ יוטיוב, בערוץ יוטיוב של סתיו עצמו, יש מלא קטעים, ויכול להיות שנעלה טוב. בעיקר שירים, אין את המחזה לבין השירים. בערוץ שגם תומר שלב עשה שם עריכות וכאלה. נכון.
יש לראות, גם שירים שירדו מהמחזמר, גם בשירים עצמם שהוקלטו במחזמר, וכמובן צולם לפני המון שנים, אז האיכות היא מאוד מאוד נמוכה. כי זה היה כאילו... ב-2009 הכנסים היו ברמה של שנות ה-80 בערך בצילום, היום הם, אני לא יודע, סליחה שם מאחור. עדיין ברמה הזו. סתם. זה היה קלטת וידאו, כן. זה באיכות VHS מבאסת. VHS. זה לא משנה, אי אפשר להעלות את זה בכל מקרה. אבל זה קיים. אז התחלנו לעבוד על הסיפור מסגרת, על הדברים, ממש לכתוב. התחלנו לכתוב, כתבנו, כאילו היו כמה כותבים. כתבנו טיוטה של מחזמר. וסתיו התחיל לכתוב שירים, היו הרבה שירים, הייתה טיוטה. אני נאלצתי לפרוש מכל מיני סיבות אישיות. ואז רותם לקחה את הפרויקט וכן, מחקה את רוב מה שהיה כתוב ושכתבה מחדש את כל הדברים, כי זה היה מאוד מאוד טיוטאי. לא, נשאר המון דברים. לא, נשארו הרבה דברים, זה איתי הרבה. אני חייבת להגיד שהייתה שאלה בהתחלה, היה איזה שהיא... היה עניין עם זה שכאילו לא כולנו הבנו מה הרוח של המחזמר. למשל, אתה כתבת משהו פרודי בשביל המאסטר. נכון, שיר פרודי, כן. שמתייחס, ששובר את הקיר הרביעי ו... ומתייחס כאילו לתקנו דיסקים ביציאה וכל מיני כאלה. כן. ועוד אנחנו כתבנו מחזמר מאוד טרגי, רומנטי. כשאתם חושבים על אנג'ל, אתם חושבים על הברודינג, וכולנו כתבנו את הדבר הזה, ואז פתאום אמרנו לעצמנו, רגע, על מה המחזמר הזה? ואז היה צריך לעשות איזשהו ייחוד, ולמזלנו מחזאית מקצוענית ומוכשרת. הייתה איזה בעיה, אני זוכר שאמרו לנו על הטיוטה וגם אחר כך במחזמר שיש בעיה עם המחזמר שאין אנטגוניסט. זה כאילו סיפור בלי אנטגוניסט. אין אנטגוניסט ואי אפשר לספר סיפור שאין בו אנטגוניסט. אין כאילו אנטגוניסט. האנטגוניסט של עצמו, כן. אני מסכימה וסרסור גם לא הייתה הבעיה של המחזמר. רותם, בבקשה. תמתי מה הייתה הבעיה של המחזמר. וואי, יש לי מלא בעיות עם המחזמר. יאללה, בתור המחזאית אני יכולה כאילו לחפור על זה במשך נעים. קודם כל, אתם הכי ביקורתיים כלפי העבודה של עצמכם, תמיד, כידוע. אבל דבר שני, כשאני קיבלתי את המחזמר, כבר היה כל מיני... אחת המומחיות שלי עם השנים שהתפתחה, זה שאני מקבלת כל מיני מוצרים כאלה, חצי מוגמרים או אפילו מוגמרים, ואומרים לי, זה צריך להגיע מנקודה א' לנקודה ב', אבל אסור לך לגעת בכל מה שבאמצע. כאילו, את צריכה כזה טיפה להרכיב פה ולעשות, אנחנו לא יודעים בדיוק איך להביא את זה מכאן לכאן, ואנחנו צריכים שתכתבי את החלק הזה, וזה עדיין צריך להיות רק שעה וחצי. טוב, למשל היו שם הרבה קטעים שהיו ישירות מתוך הסדרה, שאמרתי לעצמי, רגע, אנחנו צריכים את זה, אמרתי, כן, זה חשוב, זה נקודה חשובה. שירים שאמרתי, כן, ואז דווקא שירים שהתאהבתי בהם, אז לסתיו יש קטע כזה, מטורף. אני גיליתי את זה גם במחזה מרבה שעשינו זו ביקום 2010, וגם בעוד הצגות, בעוד קים שירים, ובעוד... סתיו כותב שיר, כותב, משלים, עושה עיבוד, עושה מיקסים, ואז הוא נפרד ממנו בראש שלו. הוא לא רוצה יותר את השיר הזה, הוא חושב שהוא גרוע. עכשיו, אם בתור כותבת מכירה את זה מצוין, אבל כמוד, בן אדם, אנחנו כבר עושים חזרות, כבר שיר כאן כבר עומדים, להראות בטוטל, ובבא פתאום הוא אומר, אני לא צריך את השיר הזה, למה השיר הזה חשוב? זה כאילו השיר הכי חשוב בנקודה הזאת להגיע, ואז הוא פתאום כותב איזה שיר על גן עדן וגרו. הבעיה של המחזמר הייתה לדעת מישהו, הוא היה ארוך מדי, הוא היה רציני מדי, הוא היה כבד מדי, היה בו יותר מדי קטעים מתוך הסדרה עצמה. היה בו יותר מדי שירים שלא היה ברור למה הם שמה המקום שלהם. היה בו כאילו, היה בו יותר מדי את המסביב ולא מספיק את הקונפלט. כאילו, אני לא הייתי כותבת אותו אחר. רגע, זה דברים ש... שאלת אותי הבעיות. שאלות בסוף. אני חושבת שזה היה הפרויקט הכי, הכי, הכי מטורף שאי פעם אני לפחות הייתי מעורבת בו. ובסופו של דבר, אנשים שיצאו מהמחזמר נורא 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 נהנו, הרבה יותר ממה שציפיתי, ושוב, אני תמיד נורא ביקורתית כלפי דברים שאני מעורבת בהם, אבל כן, אבל אנשים נורא נהנו מזה, וזאת הייתה הפקה מטורפת. גם מבחינת השירים, המשחק, הכמויות של השחקנים על הבמה, הכמויות של התפאורה, התלבושות, אנשים התעבדו על המחזמר הזה, וזה מאוד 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 ניכר בתוצאה. זה מחזמר שהיה מאוד קשה לו להתרגש ממנו איתם. כן, זה היה, אני חושב הניסיון הראשון של הקהילה לא לעשות קומדיה, אלא לעשות משהו שהוא מאוד דרמטי, מאוד אפל, יותר מרגש, יותר לרגש מאשר להצחיק. היו הרבה קטעים קומיים, אבל היה הרבה דרמה גם. נכון. שזה בעיניי דבר שהרבה יותר קשה לעשות מאשר להצחיק.
לרגש. אני זוכרת שהיו קטעים שהייתי בטוחה שהם קלישאה או לא עובדים או מטומטמים. בוא נשאל את דניאלה רגע, כי היא הייתה אחת המפיקות לגבי התהליך, כי היא הייתה הפקה מאוד שאפתנית. קצת לגבי התהליך של איך ניגשים בכלל לדבר כזה שאפתני ומטורף וכו'. אוקיי, אז אני הצטרפתי קצת אחרי שאתם התחלתם לעבוד על זה, במיוחד שהייתה ישיבה בית של מישהו, ושמעתי פעם ראשונה את רוצח, ואני הייתי כאילו, זה המיינדבלואינג, זה שיר נהדר. רוצח, שיר מדהים. שיר נהדר באמת. שיר שאנחנו מוכרים את ה... אנחנו מוכרים אותו כי הוא השיר הכי טוב בעיניי. כן, כולם. אבל כן, זה היה מדהים, ואז נורמתי להיות חלק בהפקה, ושאלתי את שירי מה צריך, ואמרה לי, אנחנו צריכים מפיקים. אני והפקה לא קשורים אחד לשני כבר, אבל אמרתי, סבבה, זו רבת. והייתה גם עם ליאור, גם ליאור הייתה אמורה את הפקה. היינו אני ועוד מישהי אחת שקצת יותר צעירה ממני, אני הייתי בצבא, היא הייתה בתיכון. ומהר מאוד היא חיפשה משהו אחר, והבאנו את שי ואת דנה. שי המפיק. שי המפיק הלוגיסטי. אם אתם חפשים מפיק, אז יש את שי המפיק. הוא גם גר בלונדון. אי אפשר, הוא בלונדון. כולם קוראים בלונדון. כולם סופרים. מה שקרה זה שפיתחנו, גידלנו אותם פה, ואז כולם עזבו ללונדון לעבוד בברודוויי. אחד. הוא זה הייתה הפקה, אני חושבת שכשנכנסנו אליה לא הבנו מה הסדר גודל שלה, כי אמרנו כאילו, כן, אני וליאור, עוד הייתה עוד הפקה של גם עלי, של ליאור המשרד, שהיא אמרה שהייתה תוך כדי מאוד ומאוד טוב, בואו נפק את שניהם, יהיה מצחיק. אנג'ל לא במשרד היה סרט קומי, שעלה שהיה שידור. זה עדיין סרט. עדיין. לא, שהוא קרן, הוא קרן מספר פעמים בכמה כנסים, אבל הוא קרן לראשונה באותו כנס עולמות שבו עלה מותו וחייו של ימו לירי. היינו משוגעים אז. סרט שמשלב את הדמויות של המשרד עם הדמויות של אנג'ל. היו יותר בדיחות לשם. כן, היה פחות שירים. היה יותר ספייס. אוקיי, כן. באמת כאילו, אנחנו ממש לא הבנו מה הסדר גודל של הפרויקט הזה. זאת אומרת, התחלנו אותו ואמרנו, כן, טוב, נעלה אותו באייקון, והתחלנו גם לעשות כאילו... למעשה אמרנו, איזה דדליין, מיד לא הגענו אליו, ואז היו צריכים לדחות. ישבנו עם ההפקה של אייקון, עם הצוות תוכן, ודיברנו על תקציב, ודברים, ישבנו שם כאילו שעות, כאילו חופר מהחופר. והיינו רצינים, כן, כן. לא, והייתה ישיבה ארוכה מאוד, ובעצם תקציב, ודיברנו על הדברים, ומהר מאוד הבנו שזה לא יהיה מוכן לאייקון, ידה, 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 שנה וחצי אחרי שהתחלנו לעבוד על זה, אני מחזה מרלה. צריך להבין אבל שאנחנו היינו כולנו מן הסתם אנשים שמתנדבים לזה. אמנם מוזיקאי מקצועי ומחזאית מקצועית, והיו שם שחקנים סמי מקצועיים, שזה מה שהם רצו לעשות בחיים שלהם ובזה הם למדו ועבדו. וניסינו להביא את זה ברמות הכי גבוהות שאפשר. מצד אחד, כולם היו להם day jobs, לפעמים יותר מאחד, חלק היו כאילו... בלימודים, זה נמשך לפני שנה וחצי, כי כאילו, אין מה לעשות, זה היה הפקה מאוד גדולה שעבדנו בה בשליש משרה, כאילו, כן. השחקנים הראשיים עד היום עובדים למחייתם במשחק. בגלל זה ישבתי, זה לא... כן, זה היה שנה וחצי, לא כי אני סתם ישבנו ונתן לזה להתמרח, כי אנחנו עבדנו במשך שנה וחצי, כשאנחנו סיימנו את זה, זה היה מתיש, אבל... ואני זוכר, התחלנו לעשות את האלמנט הקאסטינג, אני לא יודע, אני מדבר הרבה. חן, בוא תדבר קצת על הקאסטינג, כי אתה מהקאסט. כן. אז תדבר על הקאסטינג. תהליך הקאסטינג שלי הוא נורא ספציפי, אתה יודע, אני לא... איך הגעת על התפקיד של... אבל על האנקדוטה מעניינת. אתה השחקן הכי ראשי שהצלחנו למצוא. זה... כי כולם בחו"ל. כולם בחו"ל, בניו יורק או בלונדון. כולם בחו"ל. גם חן לא גר בארץ. הוא מבקר בחו"ל. ספר עליך איתה, אתה יודע. אני אמרתי, אתה יודע, אני חד לטות, שאתם לא... טוב, אז באמת הייתה בארץ את הקהילה מאוד חזקה של יצירה עצמאית של הפקות מקור של באפי, אבל מהפרספקטיבה שלי, זה היה נראה
כמו מועדון סגום כזה. לא, לא בגלל שזה היה, כי תמיד זה היה נראה כאילו זה היה אותם אנשים, ואני זוכר שפורסם, ראיתי בתפוז הודעה, פורום תפוז של באפי ואנג'ל, הודעה על מחזמר. אז אמרתי, טוב, אני אשלח הודעה, שלחתי הודעה, וסתיו באמת פנה אליי עכשיו כאילו בפייסבוק, אבל אני לא יודע אם זה מתאים לה שירוך. ואמרתי, טוב, לא, לא יודע מה היה פייסבוק. כנראה שהיה, היה. כמו שהוא פנה אליי ו... פייסבוק הופץ בארץ ב-2007, מחזמר על השנתיים אחר כך, אבל פייסבוק מאוד שונה ממה שאנחנו מכירים היום. בקיצור, לא, כל מיני חדר עם הפייסבוק, לא משנה. בקיצור, אז עשינו אולי וקראו לי אודישן, ואמרתי עצמי, לא יודע, זה לא כזה, הכל כזה מכור, כל התפקידים זה, אני אבוא ו... אני כן באתי עם מונולוג קטן, שרתי. אני חושב שהוא היה צריך להביא שיר, או... הוא היה צריך להביא שיר, הוא היה צריך להביא שיר. באתי ועשיתי את האודישן, אני חושב שזה היה, אני לא זוכר איפה זה היה, אבל היה מול שירי, סתיו, ואני חושב ששי, לא יודע, היה... נשמע הגיוני. היה לך זמן לחכות למטה בחצר, או למעלה בגג? איך אני יודעת את זה היה? לא זכור לי על גג. זה כל כך חסר. כנראה, אני לא משנה. בקיצור, לי היה רק תשעה, אז פנו אליי שרוצים את התפקיד. ואמרתי, לא נראה שזה זה, אז אמרתי, טוב, אני נורא עסוק, הייתי עסוק, הייתי עבדתי, אבל אמרתי, יש לי זמן, וזהו, אין בעיה, אני אתגמש, וככה כל פעם, אני לא נעים, כי כל פעם מצאו לי חזרות, הייתי לזה. אני חושבת שאתה, מה זה לא בעניין? לא, פשוט חשבתי שכאילו, זה לא, לא, לא יודע, הייתי, היה לי תחושה נורא שזה כאילו, באמת התחושה שכאילו זה לא מצליח. שזה לא... נבחנת לתפקיד ראשי? שזה לא מחזר את עניין? לא, שזה לא פתוח, שזה כאילו... אחרי שכבר... הרגשת שזה משוחד. אתה חושב שזה לא פתוח? זה... חברים, אתם רואים מה שאתם חושבים על עצמכם, משתקף בחוצה, שבעצם זה לא מה שכולם חושבים עליכם, אבל זה מה שאתם מאמינים. לא, אבל אתם מה הוא אומר? הוא אומר שהוא התקבל, ואז הוא עדיין נתן לו את החושה שזה קליקה סביבה שלו. לא, אבל מה... כי הוא לא מאמין בעצמו, בעצמו הוא לא יאמין. לא הכרנו אף אחד מהם, כן. היחיד שהיה איכשהו קשור לקהילה זה באמת ניר קיטרו, ש... שאמר לי, תזרקי על המילה טובה, תזרקי על המילה, אני לא עושה את הדברים האלה. כן, וכאילו, הוא לא היה צריך. זה רק היה באמת ההתחלה שלו בקהילה, ואנחנו אישית לא הכרנו אותו בכלל. והשאר הגיעו באמת... רובם גם לא צפו בסדרה. כן, חלקם לא... חלקם עד עצם היום הזה לא צפו בסדרה. זה לא נכון. אז כן, אמרו שזה היה... לא, אז אני אסביר שגם בגלל שבאמת פשוט חשבתי שלא באמת התקבלת וכולי, ועשו לי, אבל כל הזמן היו נורא נכבדים עליהם, קבלו לי חזרות, אני נסעתי לקיסריה לעשות חזרות עם מין ושי. לא היה לנו נעים להגיד לך שאתה לא... רגע, עד הרגע, אז כל הזמן המחזמר התנהל בלעדיי, כי היו חזרות של ריקודים וכולי, ואני הייתי בחזרות נורא פודדת, ואז היה את הרן הראשון ברחובות. ופתאום, לא, כי אז פתאום נפגשתי עם כולם וראיתי את כולם והיה את הדינמיקה ופתאום הרגשתי חלק ממשהו. ואז באמת את הרן הבא הילכתי אצלי בבית. ומאז ועד היום אתה חלק גדול מה... כן, כאילו. חן, אתה יכול לתת לנו קטע משיר? בדיוק חשבתי אם אני זוכר את זה. לא, זה דואט. אז אפשר לענות לך את המילים אם אתה רוצה. כאילו... איך אתה מספר את זה? אני רוצה... תשאירו לנו את השיר של הפתיח. משהו אני רוצה להיות... יאללה, יאללה. אני רוצה להיות חייב ללילה. אני רוצה להיות חייב ללילה. אני רוצה להיות חייב ללילה. אל תפחד בפחד, אל תקווה. כל העת אני לא רואה אתה. ‫בזה נוכח הייתה דומה לך, לא עולה. ‫תכף זה כשאני חסקה, ‫אני פתאום כבר יעלו. ‫תודה למעריצות בקהל. ‫עד היום, כן. ‫-אולי, אולי... ‫אולי נקבל את השיר של אבא של ליאם ‫בהמשך, של הדואט? ‫תביא את השורה. ‫זה... ‫-אבל הוא לא עומד, אביב.
לו היה לי רק בן אחר. אבל יש לו את זה עובד עוד יותר. יאה! פשוט מבינים שכל הבולשיט הזה שהוא חושב על עצמו, הוא זמר מדהים. טוב, אבל... אבל אתה יודע את עצמך, אתה מוזיקאי, ובדיוק. לא יודעת, שירלי רצתה להגיד גם כמה מילים על הקאסטינג. בדיוק, להגיד דברים על הקאסטינג. אם מישהו יטריד אתכם, אני בשביל... פאנל, בבקשה, אני מתמקד. וככה עושים לך... כשהיא ממש סינר שלהם. כן, שירי. הכל בסדר. התערלות, רגע. אוקיי, רציתי להגיד על הקאסטינג דברים. מכיוון שהיינו מאוד... אני יכולה להגיד על עצמי. היה לי מאוד מאוד חשוב שההפקה הזאת תהיה ברמה מאוד גבוהה, יותר מה שראינו בדרך כלל בהפקות חובבים, כי ההפקות חובבים שלנו באמת היו מדהימות. אבל הם באו מהחובבים והם נראו כאילו ככה וזה היה בסדר. ומה ששמתי לנגד עיניי היה, כשאנחנו נפתח את זה לכל מיני אנשים, חלקם הם שחקנים, אם הם רוצים להתנסות ושמנו באמת מודעות בכל מיני בתי ספר למשחק, ובאמת קיבלנו כמה אנשים משם. ובעצם שאת אומרת להם באודישנים, זה הפקת חובבים, אבל היא לא חובבנית. וזה היה משפט מפתח בכל האודישנים, זה היה מאוד חשוב להעביר את זה. נכון. וזה באמת חשבתי ככה, אבל אני חייבת גם לציין שמבחינתי משהו של הקהילה הוא של הקהילה. אז כל מי שרצה, שבא מהקהילה ורצה להיות במחזמר, היה במחזמר, היה במקהלה. זאת אומרת, לא אמרתי, אוקיי, אתם לא יודעים לשיר, אני הולכת להביא מישהו שיודע לשיר שבחיים לא ראה באפי. אם הם באו כמעריצים והם רצו פשוט להשתתף בהפקה, הם השתתפו בהפקה. זה היה... חוק, כאילו. לא משנה אם הם לא ידעו לשיר, לא ידעו לשחק, לא ידעו לרקוד, הם עמדו, הם היו חלק מהמקהלה... זה סתם הכי שאתה רואה, אתה גולה. זה סתם רואה שאתה בפלייבק, וזה בסדר. סתם לא, אבל כל אחד גם קיבל איזשהו תפקיד, והיה להם שורות, וגם גילינו שם אנשים מדהימים, שיכול להיות שאם היינו מנפים אותם על הרקע הזה, פשוט לא היה... הם גילו יכולות מדהימות. אז זה היה ממש ממש כיף. היה עירוב כזה של משהו שהוא לגמרי חובבי וחובבני, עם אנשים שהם כאילו היו בחצי הדרך להיות מקצוענים, לפחות הם למדו את זה, הם ידעו לשיר, הם היו שחקנים, הם לא באו מה... רציתי להגיד, כן, לא, גם בעולם התיאטרון האמיתי, גם במחזות זמר שעולים בארץ, גם בחו"ל זה קורה הרבה, אבל בארץ במיוחד, הרבה פעמים רואים שחקנים שלא יודעים לשיר וזמרים שלא יודעים לשחק, וזה קורה גם בעולם המקצועי. אתה חושב שזה בגלל שהם חווים את הפרסום? לא ידעתי, זו הסיבה. פה זו הייתה הסיבה. ובכל זאת הייתה הפקה של השגרירות, ואני הייתי בתקופות מסוימות בראש השגרירות, וזה כאילו נורא חשוב לי כמעריצה, שהמעריצים יקבלו את מה שמגיע להם, כאילו, זה לא היה רק אנחנו עושים את זה עכשיו בשביל לסגור מלא אולם, למלא אולם ולעשות מלא כסף, שזה מה שקרה בפועל אגב. ככה הם כולם עשו לחול עם הכסף של ה... והתעשרנו גם. כן, כמו עוד השירים האלה. שלח לאגודה. בקיצור, אז... אבל התפקידים הראשיים, חוץ מ, כמו שאמרנו, ניר קיטרו, ניר קיטרו בא לאודישן, שר שיר מאוד מסובך מאיזה מחזמר מאוד כבד. אני אמרתי לעצמי, אומייגאד, איזה דרמה קווין, עכשיו לעבוד עם המחזמר הזה, וסתיו לידי כזה, אומייגאד, נתנו את האנג'ל שלנו. סתיו אמר לי שזה היה ברור. סתיו זה היה ממש... אני חייבת להגיד שסתיו עשה את רוב ההחלטות האלה ברמות הגבוהות, כי אני, היה לי נורא קשה בהתחלה להפריד את איך שאנשים נראו לבין איך שהשחקנים נראים. כי ספייק שבו בחרנו הוא שחקן מדהים ובחור מקסים, הוא לא נראה כמו ספייק, הוא לא הצליח לראות כמו ספייק עד הרגע האחרון, הוא גם לא עשה דברים שמצופים מספייק לעשות, כמו להתגישה שהיא מצופה בסדרה. וזה, הוא חוצה בשיער. בעיה מאוד גדולה, ואני מיליתי ככה את כל החדרות. נכון. גם את ההצגה עצמה, כולם היו כזה... Will they, won't they know? אמרתי באיזשהו שלב. בסוף הבנתי שזה לא יקרה. בוא נבהיר, בתסריט היה כתוב שהם צריכים להתנשק, והוא סירב לנשק אותו? לא. ממש לשמור את זה להצגה. זה היה כאילו בהצגה, אני אמרתי מראש שאני לא הולכת להכריח אף אחד לעשות שום אקט שהוא לא רוצה או היא רוצה, מן הסתם זה לא הפילוסופיה בחיים שלי. אז לא הייתי מכריחה אותו, ועדיין רציתי שהוא יהיה שחקן, כי הוא באמת שחקן
שחקן מדהים, אבל הוא לא הבין בכלל לאן הוא הגיע. הוא היה בן אדם שהכי כאילו לא הצליח להבין מה... מי אתם? הוא לא בא מעולמות הפרנדומים, הוא הכי זרם, הוא נהנה. הוא היה אחד מאיתנו, שלא תבינו לו נכון, עם כל הבדיחות הפרטיות, הוא יצר לנו את הבדיחה הפרטית, זה אני! שזה היה פשוט, היה אימא חס מימים, היה את השיר הזה, נכון? של אייל גולן. זה, של אייל גולן. לפני שהוא נהיה אייל. זה, הוא היה אייל גולן, פשוט לא ידענו. אבל יצא לו השיר הזה, ויוסי היה מאוד בקטע, ואז פשוט התחלנו, כולנו נדבקנו בזה. זה לא, זה לא הייתה סיבה. הוא תפס, הוא תפס את הקרקול של ספייק. זה לא התחיל אותה. כן, הוא ראית את הקרקול של ספייק, ואז הוא עושה זה, אני... ככה נדבקתי בזה. לא, זה כבר היה... היופי של הבדיחה הזאת הייתה שזה כבר היה באמצע של העתיד. זה מה שתפס אותי. יש לי משהו להגיד כאילו. טוב, אז אני הייתי באודישן של יוסי. הייתי... באמת חילקנו מפיקים את האודישנים בינינו, כי זה היה באמת המון אודישנים והמון זמן. והייתי באודישן שלו, ואני... זה אחד האודישן שאני ממש זוכרת, כי הוא בא ועשה מונולוג על בחור שהוא מגלה שהוא אבא. והוא עושה את זה... שיטה נסתור משהו. לא, הוא היה כאילו בשנת שנות ה-20, הוא עושה, תבחור שהוא מגלה שהוא אבא, הוא הולך להיות אבא, אוקיי? חברה שלו, אשתו, לא יודע, whatever. והוא בא ועשה את זה משהו נורא נורא שמח. ואז שירי בא, כי הוא סיים את זה בדי הנהדר, ושירי בא, זה היה אחלה, אבל בוא תעשה משהו אחר רגע. בוא תעשה את הדבר, רק כאילו, זה לא בשורה שמחה. אתה מתבאס עכשיו, כאילו, עכשיו אמרו לך את זה, זהו. מפחד, כאילו... לא בקטע טוב, והוא כאילו לקח לו איזה 30 שניות או משהו כזה, הוא חשב רגע, ואז הוא התחיל ועשה בול את אותו מונולוג אחר לגמרי, ואני חושבת שאנחנו היינו כאילו in awe, זה היה פשוט כזה... הוא היה שחקן. וואו, הוא באמת היה נהדר. הוא היה שחקן. כן. מאוד צעיר וזה וזה, הוא היה שחקן. אבל בסדר, היו לו את המגבלות שלו, הוא באמת לא הבין את העניין, אבל הוא היה הכי חלק מאיתנו. אוקיי, זה אנג'ל וספאי. מה לגבי דרלה ודרוסילה? היה לנו דרלה, שהתחילה איתן שבועות כבר, שהוא קבלה והכל היה סבבה, והיא הייתה צריכה... באיזשהו שלב היא פרשה. היא עבדה קריירת מוזיקה, והיא התחייבה למשהו אחר, והיא לא יכלה, או לא רצתה, או לא התאימה, אני לא זוכר בדיוק. אז היא די תקעה אותנו ככה בלי דרוסילה, ואז בלי דרלה. ואז פנינו מישהי אחרת שהייתה באודישנים והייתה מאוד טובה, הייתה זמרת מאוד מאוד טובה. גם היא לא באה מהפנדום, ולא יודעת אם היא הבינה עד הסוף מי זו דרלה, אבל היא באה עם כל ההתלהבות והשמחה של שחקנית שמגלה איך זה להיות כאילו שחקנית ולהבין את הדמות ולחקור את זה. והיא הייתה זמרת מדהימה. כמה משבר זה בהפקה, שזה שחקנית ראשית פורשת באמצע ההפקה? זה משבר גדול. שט. זה היסטריה כזה. שיט. אין לנו הפקה. הרגשתם, כן, הרגשתם שההפקה הלכה או ש... לא, זה היה לא ממש כבר באמצע, עוד לא הקלטנו את השירים, עוד לא עשינו יותר מדי חזרות, אבל זה כבר היה ממש בתחילת ההתחלה. כבר עשינו את זה. זה היה זמן לעשות את זה. זה היה לדעתי בדיוק אחרי שהחלטנו שזה לא יהיה לאייקול, אז פתאום נפתחנו לזמן. כן, ובדיוק, אני זוכרת בדיוק. היינו יכולים להיות יותר בהיסטריה, אבל בגלל שבאמת הבנו שעכשיו אנחנו נאלצים לחכות קצת. זה היה חלק מהעניין, כן, שאוקיי, לא נסכים. אוקיי, קצת את רוסילה בקצרה. אנחנו אוהבים אותה. רוני וייסמן. רוני וייסמן היא בחורה מהממת, מקסימה, שחקנית, והיא מזמרת די טובה, זה לא הדבר הראשון שנגיד עליה, אבל היא מודיק של בחורה ושחקנית נהדרת. היא ראתה באפי והתאהבה בסדרה הזאת בצורה מטורפת, היא ואחותה ואני היינו יושבות רואות פרקים, כמו שעושים, והיא ממש נכנסה לזה ממש, כאילו הייתה בגלה דברים שקרו פתאום, תוך כדי חזרות היא אמרה, מה? מה זה קרה? אבל איך יכול להיות? והייתה מאוד מסתרת. רגע, והשמטה היה לא קרה שום אסון או שהיה מישהי? לא, לא. לא, לא, למה השמטה? זה אני ושי. אני ושי המפיק, פשוט באיזשהו שלב התחלנו לענות אחד לשני לטלפון. לא קרה שום אסון, אני רק רוצה להגיד לך שזה וזה וזה. לא, אבל זה היה בגלל מישהי, מי זאת הייתה? מי זאת? מישהי שהתקשרה, יוחד שזאתה שירי, אז מה, או שמה, מינוי, שהתקשרה והיא אמרה לך, את לא מאמינה. את לא מאמינה מה קרה לי, וכבר חשבת שהיא פורשת מהאבקה או משהו, אבל היא רק ראתה איזה פרק של באפי שנורא הציב אותה. ואת רואה את מי היסטריה, מה קרה? מה קרה לזה? זה
זה כמו שמתקשר. למדו לי לפתוח את הטלפון ולא קרה שום משהו. כמו שמתקשרים מהגן, וישר כשרואים את הטלפון מהגן, וישר כזה, הכל בסדר. הכל בסדר, ואנחנו אומרים. את לא מבינה, את לא מבינה מה קרה. את לא, זה נורא. לא מגירה מראה, אנג'ל אמרת. ראיתי את הפרק שאינג'ל בוים. זה מקסים, אבל זה מקסים. טוב, רגע, ורוני וייסמן המשיכה לשחק בהפקות מקום. המשיכה להפקות. למשל. ארוי האחרון, למשל. למשל. צלילה חופשית שיצא בקרוב. יש רפקן של צלילה חופשית. רפקן, דבר רציתי להגיד על הקאסטינג, זהו. לא, היו גם עניין אנשים אחרים. לא, בסדר, אבל בגדול שנדע ש... כן, לא נעבור עכשיו, יש רשימת קודם. אם אתם צופים היום במחזמר, אתם... יצא לכם לאחרונה לצפות במחזמר? אוקיי, שנייה, זה שלי, זה שלי. זה סיפור כואב. כמו כל הסיפורים עליה, אתה יודע מה זה כואב. מחזמר טרגי, הפקה. כן. האנשים היחידים למעשה שלא ראו את ההפקה הזו, זו דנה סוסלוביץ' שחלת לעבוד, ואני, כי אנחנו היינו מאחורי הקלעים כל הזמן, כי אנחנו עזרנו להם להתלבש ולצאת בגדים והכל, כי היינו ממש תפקיד פעיל בזמן המחזמר. אנחנו מעולם לא ראינו את המחזמר הזה, חוץ מהקלעים האלה. אמרנו, טוב, יש, צילמנו את זה, צילמנו את שתי ההפקות, כאילו שתי הופעות, יהיה בסדר. אחרי, באמת, כאילו, תומר שלם ניסה לערוך את זה, ערכנו את השירים בגלל זה גם ביוטיוב, סבבה, אמרנו, מעולה, עכשיו רק לערוך את הבן לבן, כאילו יש די הרבה שירים, הכל סבבה, כמה כבר זמן זה. זה לא קרה. כמה שנים לקח? לא, הבאנו את החומרים. לא, בשלב הבאנו את החומרים, מצאנו אותם שוב, ובשלב מסוים, דניאל דאר ואני ישבנו איזה יומיים לערוך את כל החומרים מחדש. שזה יחסית סבבה כאילו? לא, זאת לא הייתה עריכה. זה הייתה עריכה עם מה שתומר ערך, הוא ערך את השירים, אנחנו רק ערכנו את זה באמצע, והייתה עריכה סופית, ובאנו לייצא את זה, ורק חיכינו לדברים אחרים כמו כתוביות, ואז ההארדיסק של דניאל קרס. וכל החומר? כל החומר נעלם, כאילו היה לנו את החומר מקור, אבל כל העריכה הלכה. אני רציתי לחתוך ורידים, זה לא היה כיף, ואמרנו, טוב, אין אף אחד שאי פעם ירצה לערוך את זה, די, קיבלנו, זה לא יקרה, לא יהיה לנו אף פעם עותק. יאללה, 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 שנים אחר כך, גיא אלם, שהוא גם עורך, החליט לקחת את זה תחת חסותו. לקח שנה וחצי. לקח שנה וחצי. סיים את זה שלשום. היום יש לנו עותק של... אפשר להגיד שעשינו את זה יחד וערכנו את הכל, ולא, כאילו, בואי. נגיע לערכות איתו. אני מבין החיים שלי, אני חושבת שסיבים שזה לא עומד ליוטיוב. אוקיי, היום, נגיד היום הייתם צופים במחזמר, הייתם אומרים, וואו, איזה דבר מדהים יצרנו לפני 8 שנים, או הייתם אומרים, אומייגאד, מה עשינו, או איזה משהו באמצע. אני ראיתי. מבחינת הכל, איכויות הפקה ותסריט ודברים וכו'. קשה להגיד. ראיתי את זה הרי כשערכנו. עדיין אני חושבת שיש שם דברים מדהימים. יש בעיות של איכויות הפקה. יש כאילו תפאורה עם ברמה מאוד גבוהה, אבל היא נראית כמו תפאורה חובבית כזאת. לא יודע אם זה חובבנית, אז אני לא אומרת. זה לא כללה. נכון. יש שם דברים שהייתי היום משנה, יש עריכות שהייתי עושה. אני בכל זאת חושבת שעם החומר שהיה לנו, מה, לא שומעים אותי, אין מצב. אני גם חושבת שעשינו דבר מדהים ממה שעשינו, שיש פה שחקנים נהדרים, לא כולם מאוד... זה חובבני, אבל ברמה כל כך גבוהה, אני חושבת שזה מה שרצינו לעשות. פן, אתה צפית על החומר עצמך בזה? לא, אני חושבת שמה שיש... זה מוכן לשלשום. לא רוצים להגיד שזה לא משלשום. לא, אבל תומר שלב ערך את הסרטונים מזמן, אז אני מניח שצפית ביוטיוב, אז כאילו... כן. בחתונה שלך. בחתונה שלך הוקרנו את האם שלך. לא היה בקטע הזה, כי אני נשאלתי. אוקיי. במידה מסוימת לא היה שם. כן, יצא לי לראות. אני מאוד אוהב, ואני
כאילו בעצמי קשה לי להסתכל, אבל אני כן אוהב את מה שאני, אני כן אהבתי לראות בקליפים כשהייתי רואה אותם. האנקדוטה המעניינת, את אשתי הכרתי במחזה, כאילו לא היה שתופע במחזה, אבל... כן, זה מדהים, בוא ספר לנו. אבל היא נדלת... היא צפתה בך במחזה מול הבמה. אוקיי. זה הסתם פאוור של הבמה, אני חושבה שהפקות מוכרו זה סנובים, נכון? גם קצת צדקה. הנה, אתה חשבת שזה קליקה, היא חשבה שזה ספק. לא, לא ספק. אנחנו יודעים מה הוא חשב. אנחנו יודעים שאתם, אנחנו יודעים שאתם שמענו את זה. לא, זה לא מעניין. אתה תספר כבר, כי אני גם רציתי להגיד משהו על לראות המחזמר היום, אז תסיים. לא, עכשיו תסיפור. טוב, ליצור. בקיצור, אז אני ליד חזרה גנרלית למתנדבים, והיא כאן מתנדבת בקהל. אחרי זה היא ראתה אותי בעזריאל, היא עשתה לי שלום, אני עשיתי לו שלום בחזרה, אמרתי, לא? אולי זה כאילו, עשיתי מישהו מאחור, אבל לא, לא, ראיתי אותך בהצגה אתמול, אני כזה. הייתי בקהל, היא אומרת, אז אמרתי לה, אה, טוב, תמיד טוב לפגוש את המריצים. למה היא חשבה שאתה פגוש את המריצים? זה לא מה שהיא חשבה, היא הייתה, וזהו, ואז כאילו, משם כאילו, מה? מה קרה אחר כך? הזמנתי אותה לצאת, כאילו, ממש לפני ההצגה, כזה, הלכתי כזה, אני אזמין אותה לצאת, לא אזמין אותה לצאת, כבר נכנסתי לחבר, אז נכנסתי להצגה, אבל אני טוב, נכנס לעשות את זה, יצאתי. עשית את זה עם הטיפוסת של הסטון? לא, זה היה יכול להיות ממש... זה לא בסטון, זה אבא שני, מה יש לכם? זה סטון, אני מסורים לזה. ועוד אנקדוטה קטנה, לפני שכאילו מיכל התחילה אותם, היא הייתה מחרת הכרטיסים, היא נתנה לו את הכרטיסים, היא הייתה אחרית כרטיסים. לא, היא הייתה מתנדבת. אז לקחנו את הכרטיסים. היא הייתה מתנדבת קופות. נכון. הנה, נראה אותה, זה סימן של כל אמיתי. אז היא צילמה אותנו, אז יש תמונה שלנו באיפור, שהיא צילמה כשהיא הייתה קופאית על, וזהו. ואיזה איפור הייתה של בסטארלה? איפור שדווקא פעד מהחלה, כי אני פותח כאן. איפה היא עכשיו? היא עכשיו בארצ לא, אני רציתי לעדכן על לצפות במחזמר בדיעבד, שזאת הייתה השאלה המקורית אם אתם זוכרים. ועכשיו נזכרתי בחזמה הגנרלית שבה לא צפינו, וזה היה מעצבן מאוד, לא חשוב. לא שלחו לנו כרטיסים, זה היה נורא. לא חשוב, הרבה מסקנות הוסקו לגבי כל מיני, כאילו, מקום, איפה צוות יושב בהפקת מקור ותקנות בטיחות אש, ולא חשוב, זה לא כזה מעניין, מכינו הרבה מאחורי הקלעים באותו יום. בכלל היה הרבה בכי, תכף נגיע לבכי העיקרי, שזה למה זה לא יעלה ליוטיוב. אני מדי פעם כן צופה בשירים, שזה מה שכן יש ביוטיוב, השירים שהם מקוריים, ואני חייבת לומר שכאילו מה שהכי הוצאתי מההפקה הזאת זה באמת השירים, כי השירים פשוט יפהפיים, הם מדהימים, הם מחזיקים עד היום. המילים שלהם יפהפיות הרבה, גם שירי הייתה מעורבת בו במילים, בחלק מהמילים גם אני הייתי מעורבת, אבל זה דווקא לא המילים יותר טובות בעיניי. ויש במוזיקה המון, בסדר, כן, את לא מצפה ממני להגיד משהו אחר, נכון? אבל לא, אני כן חושבת שאני למדתי, א', אני פגשתי את סתיו דרך המחזמר הזה ועבדתי איתו אחר כך עוד המון. ודבר שני, אני מרגישה שבאיזשהו אופן המחזמר הזה הראה לי את הכוח של מוזיקה ושל שירים. ובואו נגיד שממישהי שלא הייתה חובבת גדולה של מחזות זמר כשגייסו אותי לחדרה, אני יותר אוהבת מחזות, אני אוהבת את... פתאום גיליתי... אני חושבת שאחד הרגעים הכי יפים בעיניי היה שבאמת הרצנו את אחד הרנים הראשונים בבית שלכן, ומואש רן כאילו מההתחלה עד הסוף, וישבנו בשיר קצה התאום, שבזמנו כאילו חשבו שהוא איזשהו קיץ' גדול כזה, ואחת השחקניות ישבה והיא ראתה את זה, טליה ישבה פעם ראשונה שם, וכאילו היא כזה, ישבתי לידה כזה עם זה, לכתוב הערות בימוי, ואז פתאום נגע לי כזה בברך וזה, ואז אני מסתכלת עליי, יש לה דמעות בעיניים, ואני כזה, וואו, וכאילו היא שחקנית, ילדה, היא קראה את כל המחזמר, אבל לראות את זה עם השירים ועם המוזיקה. אז האמת שעד היום כשאני רואה את השירים ביוטיוב, אני מרגישה, אני לא יודעת אם הייתי רואה את המחזמר, אני מניחה שאני אראה כשאני אראה, אבל כשאני רואה את השירים אני מרגישה שעשינו משהו די מדהים בסך הכל, ושיש לזה אימפקט, שיש לזה יופי ושיש לזה כוח, ושזה די נפלא בסך הכל. יש באמת רגעים לא רק מרגשים, גם מצמררים במחזמר, דברים מאוד מיוחדים.
בואו נעבור באמת לבכי ולסיבה שכנסים, כמה מכם היו בכנסים לפני 2009? גיא, אני רק רוצה לומר שאתם חיים במיסקונספציה של ים היה הראשון שקיבל איזשהו... Cease and desist? כן, כי הוא לא. היה שנתיים לפני זה את ויקד שקיבל Cease and desist, אתם יודעים איך התמודדו עם זה? מותר לי לספר איך נתמודדו עם זה? לא. אוקיי, אבל התמודדו עם זה. הסיס הדיסיסט של וויקד היה, את יכולה להגיד איך לתפוס את זה. את כרגע לא הרשתה לי ולכן אני לא אסבר, אבל בואו נגיד שוויקד סיים לעלות באייקון ולאחריו אמרו, היי צריך ללמוד להיזהר, חייבים זכויות יוצרים להכל. אבל עוד לא דובר על הקטע הזה של הפקות חובבים, כי הפקות חובבים, עוד לא דובר על הקטע הזה של מה קורה. וויקד לא מסבר, אבל מה קרה? עד, רגע. מזה שהתחיל לדון לזה, מה זה? בסדר, אני אספר, עד 2009, וויקד השפיע ולא השפיע, כמו כבר, בעולמות 2009 עדיין היו הקרונות של מרתונים, של פרקים של באפי באשכול 4 ובסינמטק 2 מרתון של סטאר טרק לתוך הלילה והפקות חובבים מכל הסוגים. זה היה הכנס האחרון שבו היו את הסרטים האלה, המחזמר, כן, היה, בדיוק. הם הרימו את ההפקה המדהימה הזאת שתוכננה להמשיך גם לעוד העלאות, היו שתי העלאות, השקעה של שנה, שנה וחצי שתכננה לכמה? דיברנו לעשות עוד לעלות מחוץ לכנס, זאת אומרת לזכור אולם וזאת עוד פעם פעמיים שלוש, ובטח לעלות את זה ב... כי היה סולד אאוט, שלנו לא היה מקום אפילו. היה סולד אאוט, פעמיים, והיה... המון אנשים רוצו לראות, ואז מה קרה? שירי, תספרי מה קרה. זה תמיד קשה, אולי עדיף ש... הייתי יכולה להביא את הקטע מהסרט. הייתי יכולה להביא את הקטע מהסרט ששירי מספר את זה. למה לא הבאת? לא אמרתם. גוד, נתיה. אז בערך שלושה ימים אחרי שהעלינו את ליאם, אני הייתי בקורס של הסוכנות היהודית, כי יצאתי לחצי שנה של משלחת שם. ולא, אז היה סמינר, ואני כאילו, ובלי טלפון, ועד מתישהו, כאילו, אני, יש הפסקה, אני רוצה לדבר, אני רואה כאילו 80 אלף שיחות משי שלא עונה לו, שי מפיקל. ובשלב שהוא מתקשרת אליו חזרה, ואז הוא מתחיל במילים, את יושבת, ואז אני כזה, לא. למה לא אמרת לו כמה שנסוע? זהו, זה בדיוק מה שאמרתי, יש פה רעיון מטריף. ואז הוא שואל אותי, את יכולה לשבת? אני כזה... עושה חיקוי מעולה דרך אגב. זה לא בדיוק שאני מדבר. אוקיי, אז הלכתי לשבת, והוא מתחיל להגיד, תקשיבי, דנה קיבלה אימייל מאוד מוזר. כן, דנה הפקה שלישית. ובגדול קיבלנו מייל מעורכת דין שמייצגת את פוקס. מזונות. הם ביצעו אצלו, הם ביצעו מזונות. כן, ואז כאילו, תקשיבי, יש איזשהו עניין עכשיו, אנחנו לא יכולים להמשיך לעלות את ליאם, אנחנו מדברים על תביעה, ואני כזה, אומייגאד, אין לי את הכלים, כאילו, המנטליים להתמודד עם משהו כזה. כאילו, אני אישית הייתי בת 21, כאילו, דנה גם הייתה בגילי, כאילו, זה אנשים בפקה, היינו כאילו קטנטנים. ובאמת כאילו, לא מה שבאנו את השלבות של זה, אבל לאט לאט, כאילו, כשעבר הזמן, באמת הבנו מה הסדר גודל, זאת אומרת, זה לא היה כאילו, טוב, נו, תפסיקו בקטנה, כאילו, זה היה כאילו full on legal action. זה, כן. ידעתם שיש פוקס בארץ. כן, ואני חושבת שאור רותם, ראש עירי עכשיו, יכול לגרד יותר לכיוון של מה נעשה אחר כך. ידענו שיש פוקס בארץ? ובכן, לא ידענו שיש פוקס בארץ, אבל כן, אחר כך היה שינוי מאוד גדול באיך נראו הפקות מקור. היה הרבה יותר זהירות לגבי הפקות שהן מבוססות תוכן, בשביל שהן יהיו פרודיות, בשביל שלא יהיה בהן מספיק מהמקור. והיה הרבה יותר הפקות מקוריות מאז, המון הפקות מקוריות. היה הרבה הפקות מבוססות ספרות, להפקות מבוססות ספרות, נגיד טרי פראצ'ט שעלה בכנסים האחרונים, הרבה יותר קל, הן תמיד עולות עם אישור. אם היום אתם רוצים להעלות הפקת מקור, אתם צריכים קודם כל להודיע לכנס, להגיד על מה היא מבוססת, ואז הם אומרים, אנחנו יכולים לקבל אישור או אנחנו לא יכולים לקבל. שילמנו על האישור של פראצ'ט.
כמובן, אנחנו קונים את הזכות להעלות את המחזמר פעם, פעמיים, שלוש, משהו מבוסס, תמיד הפקות מקוריות יתועדפו, וזה שינה את פני הפקות המקור בהרבה מובנים. בוא נגיד שאם פוקס היו יודעים כמה פעמים לפני כן אנחנו עברנו את זכויות היוצרים שלנו. אני חייבת לספר מנקודת מבטי שאני ישבתי בעבודה... לפחות ישבת. זה הייתה עבודה כזאת שיושבים ועובדים, או שיש לך כזה, תקבלת זאת חשמלי. עם הפנים לתוך המחשב. אז בקיצור, הייתי לוקחת שיחות שקשורות למותם חייו, כי הכל עמד לקרות, כאילו עמדנו להעלות את זה, ואיזה מרגש זה, וזה דבר. ואיזה שעה התקשר אליי, ואמרתי לו, היי, מה העניינים, מה קרה שם הסון? אז הוא אמר לי, יש עוד נערה. תראי, אולי זה קצת מוקדם להגיד את זה. אמרתי לו, מה קרה? עכשיו, בסרטים הכי גדולים אתם לא באמת חושבים שדבר כזה יקרה, כאילו מי חושב על זה? מישהו פורש, מישהו נוסע ללונדון ולוקח איתו את כל הכעס, אבל אתה לא חושבת שפוקס כאילו פתאום יבוא. אמרתי לו, תראי, קיבלנו אימייל, דה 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 דה. ואז היה, תקשיב לרקוד שאמרתי לו, אתה עובד עליי. לא, אתה עובד עליי. תפסיק, נו די, בסדר, אוקיי. אבל אתה עובד עליי, אבל לא קרה שום אסון, נכון? אם זה נהיה קורה. אני דרך אגב לא זכיתי לטלפון משני, אני זכיתי לטלפון מדנה, מאוד מאוד בלחץ, ואז אחר כך התקשרתי לחבר שלי באגודה, וגם שאלתי אותם שאלות על זה, וכמובן האגודה אמרה שיהיה בסדר, אבל, וזה גם לא היה מכתב שאנחנו טובים אתכם, זה היה מכתב season desist, תפסיקו את מה שאתם עושים ולא נתפר. אבל דנה התקשרה אליי, ובקסט בשלב הזה כבר הייתה מסורת של לעבוד על אנשים, במיוחד על צוות הפקה בכיר. לינוי התקשרה, לינוי דרלה התקשרה לשירי כמה מלפני ההפקה, לספר לה שהיא עוזבת, כי ניר קיטרו שכנע אותה לעשות. אז הייתי בטוחה שניר קיטרו שכנע את דנה לדבר איתי ולהגיד לי שמפסיקים, דנה, נו, ניר לידך, נו, תעביר לי את ניר, תעשי. לקח לה 5 דקות לשכנע אותי שזה אמיתי. אני אגיד גם שהיו ניסיונות אחר כך לרכוש זכויות, להפקות ווילוניסטיות עתידיות. התגובה הרשמית של פוקס הייתה, We have no commercial interest in your area. אבל זה לא commercial interest. מזונות. בדיוק. מזונות. אתם לא נעשיתם עשירים מהמחזמר הזה. זה בכלל לא עניין. הסיבה שהם עושים את זה. לא מרוויחים כסף. זה לא מעניין אותה, לא משנה. זה לא רק עניין של כסף, זה גם עניין של איך מה... לא, זה יותר... זה עניין במאמצים שלהם. אפשר, אם שנייה לשחק את... לא. את השטן. לא. אני לא אשחק. לא, אני... רגע להגיד, אוקיי, סבבה. לא, לא. אני באמת לא רוצה לשחק. פרקליט סטן, אני שונאת את פוקס, ואני חושבת שהם ממש נכנסו לקטנות, ושהם דפוקים, ושהם חאות. הם מזמות בעבר, את יכולת את זה? אני לא מגנה עליהם. סבבה. לא רגע, אני רוצה להגיד משהו על פוקס והדבר הזה, שכאילו, שלא היה להם עניין לבדוק דבר, כל דבר לגופו. זה מה שהיה הפוליטיקה של הזכויות יוצרים בתקופה ההיא. בשנים האחרונות זה משתנה, אני אומרת את זה בהרצאה שלי שהייתה על פנפיקשן, כאילו בערך פנפיקשן מתחיל לעבור לתוך המיינסטרים. מה שקורה עכשיו זה לא שנהיה יותר קל במיינסטרים, או שפתאום הם ראו את האור והם הבינו שבעצם כל פעם שהם מרשים לנו לעשות דבר כזה, זה אומר עוד כסף בשבילהם. הם לא הבינו את זה, והם גם לא מעוניינים להבין למה זה חשוב לתת למעריצים להביע את ההרצאה שלהם, אם זה על ידי פנפיקשן, או על ידי הפקות מקור, או על ידי פן וידאוס, וואטאבר. פשוט שעכשיו הם הצליחו להבין שהם יכולים לעשות ביג מאני מפנדומס על ידי כל מיני קומיקונים וכאלה. הם לא מבינים עדיין את הדברים הקטנים, הם פשוט יודעים שכדאי להתחיל להניח לנו ולחפש כל מיני מודלים אחרים. העולם משתנה. ברגע שביזנס התחיל, כשהתחילו להבין איך עושים ביזנס כאילו איתנו, זה התחיל שלנו. לפני זה לא היה פשוט עניין להיכנס, זה קטן מדי בשביל שהם יזכרו עורכת דין מהארץ, זה מה שהם עשו. עורכת דין מהארץ שבגדול מייצגת את פוקס, הסתכלה על זה ואמרה, הרי לא היה בזה, אנחנו לא נספר על איך זה קרה, נכון? לא משנה איך הם הגיעו, זה לא אשמת אף אחד, לא אשמת אף אחד שיושבת מימיני. זה בסדר. מה אתם חושבים? רציתי לשאול, כי כתוב לי פה, מה אתם חושבים היה קורה אם זה לא היה קורה? אם פוקס לא היו פונים, המחזמר היה רץ עוד כמה פעמים, היה... אני חושבת שהם היו מתחילים לעבוד על זה,
בסדר. עד שהתפורה הייתה מתפורבת. עבדנו על זה שנה וחצי, אמנם לא כולם יחד, אבל מי שהתחיל לבד שנה וחצי, אנחנו לא היינו מוכנים להפסיק להעלות את זה רק אחרי. זה ממשיך וקורה. התפורה הייתה בחצר של שי. ואז פשוט לא היה לה לקחת את זה יותר. זה היה נורא, זה היה ממש חזרי. גם דיברנו כאילו שהעלות הבאות יעברו איזושהי עריכה, כי היינו מודעים לבעיות של המחזמר, כי כולנו ידענו שיש קטעים יותר ארוכים ופחות טובים ופחות זורמים, ואמרנו, טוב, אנחנו נעשה עריכה מחדש. עכשיו אנחנו יודעים מה עובד, מה לא עובד, יש לנו תגובות כאלה. הייתם משפרים את המחזמר ומעלים אותך. וואי, אם היית עבור זה עצוב לי. בסדר גמור. עוד חמש פעמים אפשר להגיד. ההחלטה הזאת... באמת בעקבות פוקס זו הייתה ההפקה, בעצם ההפקה הוידוניסטית האחרונה שאתה בכנסים. לא מדויק. מה? מה עם דוקטור אורבל? אוקיי, דוקטור אורבל. האחרונה שעסקה ישירות בבאפי ואנג'ל, דוקטור אורבל גם, כן, הופעה אצלנו. אני אגיד שגם המחזמר שלנו הוא ממש ספציפית על אנג'ל. אי אפשר להחליף את השמות בשמות אחרים, זה באפי ואנג'ל, זה פסילה, זה ברזיליה. וגם לקחנו סצנות לפעמים השתמשנו במילים מתוך הסדרה, כאילו, מאוד, הפרנו זכויות יוצרים, כאילו, ואנחנו לא מבינים את זה. כן, אבל אחת הדברים שבאמת, כאילו, חשבנו איך יהיה אפשר לעלות, אז אנחנו בדקנו, כאילו, אולי לשנה דברים, אולי לשנה דברים, אולי כאילו לשנה שמות, כאילו, ממש בדקנו את כל האופציות, אף אחד, אף אחד מהם לא הייתה מספיק. קאולה ומיאם ו... העולם זה לא הייתה אופציה, בחיים לא הייתה מסכימה. ביי קאופת. כאילו באמת אמרנו, איך יהיה אפשר להעלות את זה? כי בדקנו באמת את כל הלופהולס שיכולנו למצוא מבחינה חוקית. במצב הזה כבר היה לנו איזשהו סיוע משפטי שבדקנו. פשוט אף אופציה לא הייתה מספיק טובה בשביל לנסות להציל את המחזמר הזה, וזה שבר לנו את הלב, ועדיין. אוקיי, אז עכשיו, עברו 8 שנים, הקהילה השתנתה, הקהילה היא אחרת, הקהילה, נדבר עליה. שגרירות סמידל גבה. לא, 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 שגרירות סמידל, באיזה שלב, טוב, קודם כל ג'וס באיזה שלב הפסיק לעשות סדרות טלוויזיה ועבר לקולנוע. לא, לא, אבל סליחה, קודם כל כרגע קיימת קהילת וידאו ישראלית כבר עכשיו, וגם עכשיו, והיא פעילה והיא עושה דברים, והיא עושה וידאו פסט וכל מיני דברים מגניבים. והייתה איזושהי רגיעה ברגיעה הזאת, השגרירות פחות פעלה, אבל מה שקרה זה שכשהיה שוב עניין, אז האגודה לקחה את העניין הזה תחת חסותה, והשגרירות היום היא, מה שהיה שגרירות הוא חלק מהאגודה, וקהילת וידאו עובדת תחת האגודה היום. אז כל מי שרוצה לעשות אירוע באפי, להרים הפקה, יכול לעבוד דרך האגודה. תיזהרו מעניין זכויות היוצרים, זה הכל. היום יש עורך דין על זכויות יוצרים, הוא אפשר להתייעץ, הכל בסדר. עכשיו 8 שנים אחרי, יש מקום להפקות כאלה כמו שעשינו אז, אתם חושבים שיכול לקרות כזה דבר שמישהו יבוא ויעלה הפקה, נגיד יצליח להשיג את הזכויות ו... יש עדיין מעריצים שיכולים לעשות, שיכולים, לא כולם היום... ספציפית באפי או... אני אומר ספציפית באפי... זאת חובבים או על הפקה גדולה בכללי? כי המחזמר... הפקה ברמה... יש המון הפקות. קודם כל, מבחינת הקהילה בארץ, כיוון שאין לנו את אותם כמות של אורחי כבוד שאפשר להשיג בקלות רבה בחול, אז we had to make our own fun, ואין מה לעשות, יש לנו סביבה שעושה המון המון הפקות, בכל כנס יש לפחות הפקה, בכנס הזה היו 3 או 4 לדעתי, כי הוא כל כזה מופע שירים. אבל לא וידאוניסטיות, איזה 6-7 שנים, גם מאז אוריבל לא עלתה שום הפקה וידאוניסטית. לא, אני שואל... היום בערב יש רוקי בתמת באפי. אני שואל האם בעצם הקהילה יוצרת גבעה, מה יש היום בערב? היום בערב יש רוקי או פיקצ'ר שלו בתמת באפי. אל תגידו לפוקס. לא ראיתי, לא יודעת. לא, אני חושבת, אני חושבת שזה מישהו. תקשיבו, היום האגודה מאוד מוודאת ששום דבר שעולה בכנסים אליה, הכל יש זכויות יוצרים, אז אני בטוחה ומאוד בטיחה שהרוקי או פיקצ'ר שלו שעולה היום. גם זאת הסיבה שהוא עולה רק בסימן, תגיד משהו עם ההקרנת, לא משנה. אני אומר לקהילה שהייתה אז, אתכם, אני שואל אתכם, הקהילה שהייתה אז,
הייתה חיה, היו פורומים, היו דיונים, היה על מה לדון, היה המון סביב. קהילת באפי הנוכחית חיה מאוד. אני חייבת להגיד משהו, אבל על איך שזה היה, לפחות ככה אני הרגשתי את משהו אחר. הייתי המון שנים בקהילה הזאת, עשיתי המון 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 דברים ויצרתי ועשיתי מסטיבאפיות ואני לא זוכרת אפילו את כל הדברים שהייתי מעורבת בהם. הייתה תחושה שזה כאילו, היינו קבוצה מאוד גדולה של אנשים, היו המון אנשים שבאו לצרוך, קבוצה מאוד קטנה שייצרה תוכן. זה תמיד ככה, זה ככה עד היום. עוד אנשים שבאו לצרוך, 30 אנשים גג שמתחלפים ביניהם ככל שהם... אבל עד היום זה ככה. נכון, וזה טבעם של הדברים האלה. הבעיה היא שאם היום אנחנו פנדום של מראש 80 איש, אז שלושה אנשים לא יכולים, האחוזים הם כאלה, שזה לא יקרה. אבל אנחנו פנדום של 80 איש? אבל הווינן פסט הוא הרצאות. על הרצאות על באפי אפשר לעשות מעכשיו ועד סוף העולם. מישהו צריך להגיד גם את זה. לא, בסדר. כאילו ניסית לעשות, אבל לא... גם הקהילה, אפשר לעשות את זה. זה ממשיך. הכיוון של הקהילה האוידוניסטית היום הוא מאוד בכיוון של האקדמיה הפמיניסטית. האקדמיה הפמיניסטית, שזה בסדר גמור וזה מצוין, אבל זה ממש לא כל עולם התוכן של... שגברים יכולים לעשות עבודה, מה אנחנו צריכים כאילו לעבוד בשבילכם גם? לא, לתאר את הדברים האלה. אני לא גרה בארץ. יותר מחמש שנים, אז הידע שלי על הקהילה הישראלית הוא טיפה מוגבל. אני יכולה להגיד שיש התעוררות מאוד גדולה בלונדון. בשנתיים, לא, באמת, בשנתיים האחרונות, לונדון. ובטח כולם עזבו לשם. כן, זה לא חשוב שלנו, שאנחנו אימנו כבר. אז הם ניסו לזה כל מיני מסיבאפיות כאלה, שהן הרבה פחות מגניבות, פשוט, לא, לא. לונדון. כאילו מגניב שם, זה בסדר. שלום. זה לא מגניב כמו הסיבאפי שהיינו עושים, שהיו מגניבות, אבל כן יש התעוררות ממש גדולה, ובאמת אנשים, כשאנחנו כן הולכים, אז האנשים שם זה לא נשים צעירים, זאת אומרת זה אנשים מגילי ומעלה, זאת אומרת אנשים שגדלו על הסדרה בזמן ששודרה במקור, ומה שאני רואה כאן כשאני מגיעה לכנסים, זה בעיקר, יש הרבה מאוד אנשים צעירים, זאת אומרת ש... שראו באפי עכשיו. שראו באפי עכשיו, זאת אומרת... הייתי בהרצאה של בחור בן 16, שראה באפי עכשיו. כן, וזה משהו שזה נהדר לראות, כי בניגוד לגבי הארי פוטר, שזה פנדום שחי וקיים ובועט עדיין, באפי כאילו זה פנדום שהוא סגור, כאילו אין לו טוב, אבל יש את הקומיקסים, אבל... ואתם חושבים שאנשים שהיום בני נוער שצופים בבאפי הם חושבים וואו איזה מדהים? אני חושבת שאם... רגע, יש פה בני נוער שצפו בבאפי לאחרונה? אני... אוקיי. ולא בני נוער, אני לא חושבת שאני אוהב אותך. אני עושה את הרגילים שלי. עכשיו, 22 עכשיו. ואיפה הפקוד בקור שלכם? מה קורה עם הדור שלכם? זה לא תצריך. הדור של... אני חושבת שאם יהיה משהו, אנשים יבואו, זה לא בעיה. אנשים באים, אנשים באים הרצאות. כן, גם הדור הצעיר יותר שרק נחשף לזה עכשיו, וגם הדור הדור, זאת אומרת, אני עכשיו כאילו חיפשתי ואני קניתי כרטיסים ודברים של באפי, כי זה חשוב לי, כי זה הפנדום שלי. אז כאילו, וכמובן שהרבה דברים, ואני יודעת שמרימים לפעמים כנסים של באפי, והרבה אנשים מהקהילה היא כן שומעת שהולכים לזה. נכון, אבל הדברים השתנו. אם היינו עושים את הפאנל הזה לפני 3-5 שנים, אז הוא היה מפוזץ. אין את האנשים שזה מעניין אותם הרבה, אבל זה בסדר. אבל אני חייבת להגיד שכאילו, להפך, זה אומר שאתם חוקרים מאוד. אני חושבת שהגיל הנכון לראות באפי זה לגמרי 16. 20 אני אעשה, יש 20 דקות, אז זה צריך לראות שאלה, זה שאלות מהקהל. קדימה. 5 דקות. נעשה זוריד, השאלון המהיר. בסדר, כל אחד שיענה זוריד, השיר האהוב במחזמר. עליכם. קדימה. אני לא ראיתי את
שירי? שירי, דניאל, חן, וואטר. לונדון האחרת. קצה התאום. חן. זה לא נגמר. זה לא נגמר, דניאל. אני עכשיו לא יודעת, אני רוצה להגיד פה צעה, אבל זה משהו רעשו. תחשבי על זה, אבל... כמוני מספר שלי. מה היה הרגע הכי קשה עבורכם בהפקה? כששפיי פלנג'ל לא התרשקו. היה קטע, הייתה תחזה בהפקה, שאתם יודעים, עובדים שנה וחצי, זו תקופה ארוכה, ומתן שהיו תקופה שבאמת... כולם איכשהו היו כזה באפיסת כוחות, אז שום דבר לא נעשה, וזה היה נורא, כל מה שעשינו זה רק לדבר על זה ששום דבר לא נעשה. וזה היה באמת תקופה נורא, לא, לא, זה היה כאילו לקראת הסוף כבר, וזה היה ממש ממש קשה, זה היה כאילו כמה חודשים לפני שעלינו, ולאנשים נגמר הכוח, כל צוות ההפקה, כאילו, זה לא מתוכנן, פשוט כולם באותו זמן כזה פחות או יותר, פשוט אפיסת כוחות, ולקח זמן עד שיצאנו מזה. זה נשמע מוזר, אבל לי היה ממש קשה לתת סטירה לניר. הייתי צריך... והיה לי ממש קשה. והוא היה מבקש שאני אתן חזק, ורק לי, אני צריך להתאים כשהוא כל הזמן עוצר את היד וזה. והיה לי חזרות גם אצל גיסאיב, ושי כאילו היה... עוד פעם, שי ממש אהב לראות את הסטירה לניר. עוד פעם, עוד עוד עוד. ובסוף באמת כבר נתתי לו סטירות כאילו... רגל! לשם הערב רוצות גם שקט. כן, הייתי נותן חרפה לה שירגיש את החרפה. רוטב. כשלא שברו לנו כרטיסים לגנרלית. עמדתי מאחורי, פשוט הם עשו אוברבוקינג על האולם, ואני ושירי ושי ומי עוד היה שם? סתיו. סתיו כמובן, סתיו יו. ופשוט עמדנו שם וסגרו את האולם, הבן אדם שלה, והיינו... מה? איך? למה? פשוט הקימו משפחות של שחקנים בשביל אנשים ששילמו כסף. ותשמעו, זה גם לימד... היה בלגן גדול מאוד. זה לימד המון את אנשי הכנסים, כאילו, את הכנסים, איך להתנהל, כמה מקומות לשמור, איך לא לעשות אוברבוקינג, זה משהו שצריך ללמוד, כולנו קהילת מתנדבים, אנחנו לא כועסים על אף אחד בדיעבד, אבל זה היה אחד מהרגעים הקשים, אני פשוט התחלתי לבכות ולא הפסקתי את זה. אם זה כבר אצלך, רותם, מה הדבר הכי טוב שלקחתי איתך מההפקה הזו? מה הדבר הכי טוב שלקחתי איתך? את האנשים. את סתיו, את שירי, את אלניב ושירי, ממש למדנו לעבוד ביחד מדהים שם. את השחקנים, המון שחקנים עברו איתי להפקות אחרות. את החברויות שלקחתי מזה, את רוני וייסמן, כאילו יש כל כך הרבה טוב שלקחתי מהפקה הזאת, וכמו שאמרתי, מבחינת כתיבה, השירים כאילו פשוט לימדו אותי המון. כן. טוב, כאילו רות מקחה, כאילו זה, אבל כן, גם אני את החברים. זה לא היה מההפקה. כן. היא לקחה מההפקה אולי, אבל לא, אני את החברים גם, קצת שם אנשים לחגות ולשבור דיסטנס עם רותם ושירי. את רותם פעם ששראיתי אותה הייתה שופטת של תחרות תפילים לאור מספר 2 בנסיבאפים, וכאילו זה היה דיסטנס הרבה זמן. והוא שר מדהים. כן. דניאל? מה הדבר הכי טוב שלקחת איתך מההפקה הזאת? טוב, באמת שבאמת יחסי עבודה עם נשים שהכרתי לפני זה, גם את שירי ועוד, לפני זה בדברים אחרים, ובאמת זה היה... כל הכף והצוות, 30 איש פחות או יותר, היינו שם. חלקנו ישנו שם. חלק מאוד גדול ישן שם. שי הכין סיר עצום של אורז לארוחת צהריים, וכל מיני דברים. אמא של שי. אמא של שי, כן. וזה היה באמת, הייתה חוויה בעיניי שהייתה מאוד מגבשת והייתה נפלאה, ולא היה לנו באף הפקה אחרת. שיר. הדבר הכי טוב שלנו. תקשיבו, זו הייתה אחת החוויות הכי חיוביות, למרות כל הכאב. זו חוויה נהדרת. אני לא ידעתי שאני יכולה לעשות כזה דבר, ולהרים כזאת הפקה, ולהיות בראש כזאת הפקה. אני גם זוכרת איזה קטע שהיה כמה חודשים אחרי שכבר התחלנו, היינו בעבודה,
שבו, כמו שאת אומרת, שום דבר לא קרה, לא ממש זז, כי לא ממש היינו תחת לחץ של זמן, ולא בדיוק כאילו כל הדברים הזה, ואני כאילו אמרתי, טוב, צריך לקבוע חזרות, אבל המפיקות יקבעו את זה, והם יגידו לי, מתי, לא נורא, אז עוד דקה תעבור. אין את זה דבר כזה אצלי. ואז כאילו היה, זיו קיטרו התקשר אליי ועשה לי שיחה, והוא אמר לי, תקשיבי, את הבמאית, את חייבת להיות זאת שמחליטה, את לא יכולה לחכות שכולם יגידו לך איך, מה יקרה. אז אמרתי לו, אה נכון, אני במאית, נכון, צודק. והשיחה הזו ממש אישרה אותי, ומאותו רגע, כאילו, הייתי הבמאית, וזה דבר מאוד חשוב ללמוד בחיים, גם בגיל מתקדם. אני מאוד אוהבת את האנשים שם, ואני רק מצטערת שלא שרתי בעצמי, וזהו. טוב, לסיום, רק בכן ולא זריז. אם היום באים ואומרים לכם, סתם בא ואומר לכם... כן. תודה לכם על הפאנל המדהים הזה, נעבור לשאלות... בבקשה. מתוך השחקנים, מי פרח? זה עושה אחראי, כל השחקנים הראשיים, היו שחקנים גם קודם, אז אני לא יודע אם בעקבות המחזן רוב, זה בהחלט הרע, נכון? חן, זה עזר לך לפרוח כשחקן? כזמר, תגיד שפרחת, כן. כן. אתה רוצה לשיר את הקטע מה... של הדואט של... עד שאת תדברת גם, לא? של כמוני. רוני וייסמן עשתה פוסט סרטים, עברה לחול, משחקת שם. מה זאת אומרת, הם שחקנים שמנסים to make it, אבל זה עבודה קשה. אפשר להגיד, אם היו באים לאחד השחקנים, לא יודעת, אומרים לו, הוא היה מדבר שהוא שיחק בסרט. הם מדברים עד היום על זה. הם אפילו שזכויות עצמי ו... לא, זה אחד הדברים שלהם. זה שהם שיחקו. זה לא קשור להם. זה בקרוב חיים שלהם. שאלה הבאה. אסף, כן. אסף, אתה יכול לקום ולדבר בקול רם? איזה כיף זה להיות מנחה. בוסקו אמר, עמדו. אני חושב שזה שמועות שההפקה שלנו קודם רוששה את כל התקציב שלה, גם אחרי זה כבר הייתם לא מוכנים לשלם. איפה ליאת? איפה ליאת? לא צריך את ליאת, כי אני מסביר בזמאות, פתאום מי שהייתה חברת ועד האגודה, קצת אחרי ההפקה לא רוששה שום תקציב. ההפקה הייתה אפילו לא אחד חלקי אלף מהתקציב של הכנס. ההפקה הזאת, כן, היא הראשונה שקיבלה תקציב טיפה יותר גבוה, היא החזירה אותו לאו ואף הרוויחה הרבה כסף, אם היו שמועות כאלה, הן שגויות לחלוטין. ואם היינו יכולים לעשות עוד מצגות, אז בכלל... גם האיקון וגם... אנחנו הוצאנו גם המון כסף מהכסף שלנו, כל אחד. גם אייקון וגם עולמות מאז הם תמיד היו סופר רווחיים והפקה גם הייתה רווחית. כן, עוד שאלות? כן, השאלה הראשונה זה באמת לגבי השחקנים, כי אמרת שאתם התנדבתם בכל השחקנים מקצועיים היו גם מתנדבים, כאילו... לא, היה, כולם היו מתנדבים. כל משתתפי ההפקה היו מתנדבים. אף אחד לא היה שחקר. הם באו כדי שיהיה להם ניסיון. הם באו בשביל הכיף. ודבר שני, כאילו, בעניין של ההפקה, גם בלי שחברת ענק באה וטובעת אותך וכו', ההפקה זה מאוד מלחיץ, מלא לחץ. אני יודעת שלא אומרת כל כך טוב, בלחץ, ואת היא תלך להתמודדת עם זה, כאילו... מלחיץ אותי לשבת פה רק כאן. אבל חזרות. יש רגעים של לחץ עצומים, אני לא זוכרת אותם כבר. אני יודעת שאני זוכרת כל דבר. הפקה פה לא הלך את החיים. זה נורא, זה סיוט. יש המון רגעים. אל תדברי על ההפקות של השנה, דברי על ההפקה ההיא. הפקה בולעת לך את החיים. יש המון רגעים, את לא מצליחה לעשות שום דבר חוץ מההפקה באיזה שלב, את לא מצליחה לעבוד, את לא מצליחה, כאילו די, זה החודש שלפני מוקדש רק להפקה, זה נכון עד עצם היום הזה. עד עצם היום הזה, כל ההפקה שהרמתי זה ככה.
אבל זה מדהים, זו חוויה נורא מגבשת, זו חוויה מדהימה, גם אם את רבה עם אנשים, זה בדרך כלל בגלל passion, בגלל שאת אוהבת את זה, בגלל ש את כל כך חשוב לך, דברים שחשובים לך במחזמר. וזו חוויה מדהימה, ואני כמו תה קמומיל בבן אדם. על שירים. אני כותב את זה בפייסבוק עכשיו. בכל פייסבוק. יש סיבה מאוד עיקרית שאני בדרך כלל כותב ואז נותן ואחרים עושים, או כותב ונעלם, או... לא בסיבה. זה לא הסיבה, זה סיוט. זה היה את הבוסקו קוראים לזה, לא? כן, זה מישהו אחר יעשה את כל ה... לעשות את הבוסקו. זה נכון, אני עושה את זה גם בחדרי בריחה אגב. כותב ואחרים בונה. יש לי מישהו עוד שאלה? כן. 18. כשהיה דוכן השגרירות, אפשר היה ליצור אותה כדי to reminisce. זכויות יוצרים. לא. את... הרי זה גם לא רק על מחזמר, הפאנלס, זה גם על הדברים אחרים. אז נגיד, סתם, מה זה שגרירות האלה? מה זה השטויות האלה כותרת הארפדים, הסדות של אנדרו? במקרה שזה לא ברור, גם כמו בליאם, אנחנו מילואים. הוא קוראים לזה ליאם, אני ארוג אותה. אותו בחייו של ליאם ולירי. ושום אותי אמר לך, זה איש אף אחד ידע. אנג'ל יום במשרד. אנחנו לא יכולים, מבחינה חוקית אסור לנו לפרסם דברים. גם יונית לוי, גם שלי יחימוביץ', גם שחקנים. לא רשימו את האנשים, אבל נכון, מה שאומרים כמה פעמים, באמת כאילו, די הרבה בפרסים, אנחנו לא יכולים כנפקית להמשיך להקרין אותו, ואנחנו לא יכולים למכור עותקים. זאת אומרת... אנג'ל יום במשרד. זה מי שדוחר, אם את מכירה מישהו עם עותק, כאילו... יש לנו עותקים של זה בבית, למי שהיה מעורב. שרוב ההפקות, אבל אנחנו לא יכולים להפסיק את זה. אם היינו יכולים להפסיק, אני מאוד גאה במה ש... עידן היה, עידן לא מדבר איתנו על מה השטויות האלה. על מה השטויות האלה, עוד יותר רחוק. הוא לא יש עוד שאלות על ים. תגיד, אין שלי יום במשרד, כי אתם יודעים שאתם תקים דיסקים. כן. אנג'ל יום במשרד, למשל. אני אומר, יש עוד שאלות על ליאם. יאללה. מישהו מאחורה רוצה לשאול שם? כן, מישהו מאחורה רוצה לשאול שם? כן. אני רציתי להעיר. להעיר לו, שאלות. עידן. אפשר, אני ארץ באופן כללי, האם אתם יודעים מה דעתו של ג'וס הזה שפוקס קבעו אתכם? לא. כן. כן, את יודעת. באמת? ובכן. לפני שלוש-ארבע שנים ג'וס היה בלונדון לפרסם את Much Ado About Nothing, והוא עשה Q&A באפל, ואני הברזתי מהעבודה בשביל ללכת לשם, והצלחתי להשיג עכשיו, והרמתי את היד כמו קונפה על כל הזה, ובסוף מסוים נרשו לי לשאול שאלה. וזה היה נפלא, אמרתי לו שאני מישראל, ושהקהילה בישראל מאוד מאוד פעילה בהפקות מקור, שעשינו את המחזר ושאפילו נתבענו על ידי פוקס, הוא היה מאוד משועשע. כי זה שאתה אומר, it's a mitzvah to be sued by Fox. הוא דיבר בעיקר על זה שהוא מאוד אהב, הוא מאוד אוהב כשאנשים לוקחים את היצירות שלו ועושים את זה משהו, כי זה אומר שזה נגע בהם, והיה חשוב, שהוא ידע איזושהי אינטרפרטציה שלהם. היצירות שלו. הוא לא אמר שום דבר שלי על זה. אני לא יודעת אם זה כאילו תגובה שהיא כאילו... הוא ענה תשובה מאוד דיפלומטית. שזה לא היה דיפלומטי כל כך. זה כן היה גם כיוון החיובי. אני די בטוחה שיש את וידאו של זה באתר של אפל בשלב כזה. שג'וס שונא את הקטע הזה של פוקס כאילו... כן. הם טובים אנשים. הוא מאוד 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 מעריצים. זה בסך הכל יצירות שהוא יצר. שאלה אחרונה. לא, הזכויות שלהם. שאלה אחרונה. אני רוצה לשאול. כן. זה
זה הייתי אני ועל סף התהום, מרגישים שניהם כמו מתחרים לפינאלי. הייתה תחרות ביניהם? בוא נגיד שזאת שאלה קשה בגלל שירי בגלל ששירי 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 בגלל אולי אם היום היינו בונים אותו, היינו בונים את זה ככה שזה לא נראה כמו פינאלי. אבל בעיניי זה עדיין שיר נורא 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 חשוב. ויש בו רגע נורא עוצמי. וקצת עוד גם. אני חושבת שהיינו צריכים להחליט, צריכות להחליט, או לעשות איזה משהו בבינוי שלא גורם לזה לראות. יש לנו, זה השיח שלנו כל ה-89. 8 שנים. אני מעשה לך, אני לא חושבת שזה הייתי, אני עדיין אהוב עליי. אני משנה את התשובה שלי בדיעבד. אני רוצה להוריד את השיר הזה, שגם... שייק נאות הוא הכי כיפי, אין ספק. שייק נאות זה כאילו שיר שפונה לקהל הרחב, לזה... אוריס... לא. רילי. רילי. רילי כתבה את שייק נאות. אז אומרת לי, שאמרתי לכם את זה. כן. אני לא יודעת מי שם. בוריס. אני מתנה כתבה. בוריס, רכת, זה לא ידע. כן, לעינת, יש לך שאלה? לא, תהיה לי משהו קטן. לעינת יש הערה. כן. טוב, רק רציתי לספר שאני נורא מאוד, בתור מישהי שעשתה גם הפקה לפני זה, אז אני הזדהיתי עם הרבה מהדברים שסיפרתם, וזה מתקשר להפקה שלכם, אז גם לי היה מי שאמור אצלי במחזמר של באפי בעברית לשחק את המאסטר, היה בחור סטודנט המשחק בבית צבי, שהבריז לי כזה בבת אחת באמצע, ממש לפני שהיינו אמורים לעשות חזרה ראשונה, והוא ידע סטפס, הוא היה אמור להיות מדהים. אבל ככה קיבלנו את בוריס. זהו, ואז האמת היא שבשביל להודד את עצמי, קודם כל צפיתי בקומנטרי של קאץ, ואז אנדרו לואיד וובר סיפר מה עבר עליו. ומסתבר שכל ההפקות עוברות את ההזוואה הזאת, אז אין כנראה מה לעשות. אבל באמת ככה ליהקתי בפוקס את בוריס להיות המאסטר, ואז גם הוא היה אצלכם המאסטר וגם פצח בקריירה מטורפת. השורה התחתונה היא שההפקות זה קשה. אודישן כמו כולם. כן, הוא היה מצוין. טוב, נגמר לנו הזמן, הפקות זה קשה. תודה לחברי הפאנל, תודה לקהל המדהים. תודה, הייתם נהדרים, תודה שבאתם. אל תצאו, אנחנו צריכים להסתנה, הפקות זה קשה. יש עוד קשה, אבל זה אפשרי, זה כן. זה מאוד רוורדינג. הפקות זה קשה ורוורדינג מאוד.